אם מחייכים, אז מחייכים ברמה עם הרב מיכאל לסרי, משמח על בבות. פעם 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 פעם. אולי הרב לסרי יפתור לנו את חידת המרק? מרק רגיל, מרק טעים, מרק ווקלי. שלום לרב מיכאל לסרי, הטבח הראשי של צה"ל. שלום לך. שלום, השם ישמור אתכם לעד ולעמי עולמים, בבריאות ובנחת ובשמחה לכל המאזינים. אחרי הפסח השתבח שמו לעד. איזה פסח? עוד מעט יום העצמאות, מה קרה אתה? אחרי פסח אנחנו, למה עכשיו בודקים את המצב של הבנק? למה, מה? יש לך מינוס בבנק? מה המצב המינוס אחרי כל הקניות, ועכשיו מתחילים להתאושש. מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? אחד אומר לי, הלכתי לבנק, מה אני אגיד לך? ואז אומר, עכשיו קלטתי מה שאשתי קנתה לפני החג. אמרתי לו, אתה קראת פעם משת חי? תגיד לי את האמת, באיזה אותיות רשום הבעל? באיזה אותיות באשת חי רשום הבעל? ועוד בית? בתרת בעלה. נו? פתח בה? לב בעלה? לב בעלה. הלאה, זה בית. אחר כך באות נון. נודע בשערים? בעלה? בעלה. אחר כך באות קוף. קמו בניה וישירוה. בעלה ו... בעלה ויעללה. הנה, הבעל כתוב בבית, בנון ובקוף. מה זה? זה בהתחלה שהיא הולכת לעשות קניות. מה זה בית, נון וקוף? בנק! בנק, בדיוק. פרזם. תשמע, אתה תקבל תלונה. תשמע, אתה תקבל... חיים, הכל טוב ויפה, אבל אין, נגמר הכסף. תשמע, אתה תקבל תלונה ממחלקת זכויות האישה, אתה לא יכול ככה לומר, אתה לא פשוט. אל תדאג, היא כתובה באותיות של אשראי. מה? באשראי, אמרתי לרבנית שלי, תקני אמרה לי, אמרתי לה אשרייך, אמרה לי, עזב אשראי, תביא לי מזומנים הכי טוב. טוב, תשמע, הרב לסרי, זה לא עובד ככה. אנחנו נמצאים עכשיו בימי ספירת העומר, הם צריכים להגביר הנושא של אהבת ישראל. אז בואו נדבר שיחסים שבין אדם לחברו. קודם כל אני רוצה לומר לעם ישראל דבר מדהים. הקדוש ברוך הוא אוהב את האחדות של עם ישראל. אוהב אותה. כשהוא רואה שאין אחדות, אז הוא מלחיץ אותנו. כשאנחנו בלחץ, אנחנו נהיים כולם מאוחדים. אתה זוכר במלחמת המפרץ, איזה גיל היית? לא, הייתי צעיר, מה קרה? אתה בן 15 ככה. היה כיף אבל. היה... שרחה, השם ישמור, היה נס, נכון. היה נסים ונפלאות. היה נס, היה כיף, הכל היה. מה זה? אז, זה לא יאומן, התאחדו אנשים שלעולם לא היית חושב שהם התאחדו. כל ישראל וגלי צהל התאחדו ביחד לכבוד המלחמה. אתה לא מאמין. וואי, למה? שיש לחץ עם ישראל מתאחד. אין ריב, אין כלום. מה עם נחמן שי, תגיד לי, אתה זוכר אותו? המרגיע הלאומי, אני חושב שיש לנו מרגיע בתחנה במקומו, קוראים לו ניר קפטן. אה, יפה. ככה זה שאוהבים, אתה יודע. ותדע לך, ואמרתי להם שהאחדות הגדולה של עם ישראל, באמת, כשאתה רואה שעם ישראל מתאחד, מה זה אחדות? מה זאת אומרת אחדות? מה זה להתאחד? להיות יחד? יש אנשים שמדברים. אנחנו בעד אחדות גדולה, שיהיה לנו, והכל זה סתם חרטא מסביב. אבין, אחדות זה לקום לעשות מעשים. לקום לעשות מעשים איך להתאחד אחד עם השני. ולכן אני אמרתי להם, אתה יודע, כתוב אצל יעקב אבינו, כתוב, וישם את האבן אשר שם מרע השותף. אתה זוכר את זה? וישם אותה מצבה, ויצא שם על הראשה. נו, התאחדו האבנים. התאחדו. אבל מה היה ביניהם לפני כן? על מי ישים עלי ראש, צדיק היה ראשו? היה ריב. מה נכון. היה ריב? עלי ישים צדיק את ראשו. תהיה לעצמך, אתה רוצה לישון, ואבן אחד מלמטה חופרת מגיע לך לראש. אתה לא יכול לישון. אחר כך עוד אבן בא, הראש חזז כל הזמן. אתה לא יכול לישון. האמת, אני קיבלתי תלונה כזאת שאדם הולך לישון, פתאום הוא רואה את כל הילדים שלו עליו. מה, מה? הייתה לי תקופה כזאת שהייתי יושן עם דלת נעולה. יפה מאוד. ואז הייתי פותח את הדלת, אני הייתי רואה את הילדים על הסף, על מפתן הדלת, ככה, כולם, אבא, אנחנו רוצים לישון איתך. נכון. היית צריך לנעול את הדלת, אני מכיר את זה. תדע לך, כשאמרתי, היה אחד שישן וחלם שהוא אכל את המרשמלו הכי גדול בעולם. קם בבוקר, אין לו כרית. לפעמים החלום מתקיים, החלום מתקיים באמצע הלילה. אז אמרתי להם, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה נס שהיה כרית? שים לו כרית של פוך. למה שהאבנים יתאחדו ובסוף יצא אבן? למה אבן? תעשה שיהיה
כרית של פוך, כרית של עם נוצות, מה יש? נוצות של אבז, עם החלק האחורי של אבז, אתה יודע, זה יותר יקר. נכון. למה לא עשו ככה? באמת למה? כי כשיש מחלוקת, אפילו שמתאחדים, זה יישאר אבן אחד גדולה. כי היה מחלוקת. וואו, וואו. אסור שיהיה מחלוקת בכלל. כי כשיש מחלוקת, לא יצא מזה דבר טוב. כרית לא יצא מזה. אפילו שיתאחדו, אבל הקטם, הקטם עדיין נשאר. לכן אסור בעם ישראל שיהיה מחלוקת. תדע לך, זה הדבר יצר הרע, הוא מחפש את זה בכל פינה בזמן הזה. למה? כי הוא יודע שהדבר שיכול להרוס אותו ולהרוג אותו ולהביא את המשיח, זה כשבעם ישראל מתאחדים. עכשיו אני אשאל אותך שאלה קשה. אתה מוכן? מאיפה יודעים מהפסוק שאם אחד אוכל מרק, מה? לא, לא, לא. לא. 24,000 תלמידי רבי עקיבא מתו שלא נהגו כבוד זה בזה. מדובר בתלמידי רבי עקיבא, לא ילדים קטנים. אנשים חכמים, אנשים יודעי ספר, גאוני עולם, יודעים הלכה, היו עד כדי כך נותן עיניו בו והופכו לגל עצמות. אז מה הסיפור שלהם? קודם כל, חייבים לדעת שניגשים לתלמידי רבי עקיבא, צריכים לדעת איפה אנחנו ואיפה הם. ברגע שבן אדם יודע את הפער בינו לבינם, אז הוא צריך לדעת להבין מה הכוונה לא נהגו כבוד. תשמע, הם אמרו שהם לא רוצים להיות בדור שלנו. זה אנשים שאנחנו לא מגיעים ללכלוך שיש להם באקדמה של הרגל למטה. אתה לא בא לי. אין לנו מושג אפילו. מה זה? איזה אנשים? תחשוב, זה תקופה של רבי שמעון בר יוחאי. זה תקופה של רבי עקיבא. זה אנשים שאין לנו שום מושג בעניין שלהם. ואומרים לו, נהגו כבוד וזה, יכולים צריכים לדעת מאוד להיזהר. זה לא אנשים פשוטים, זה גדולי עולם. היה להם שם משהו דק שבדק שבדק שבדק. מבין? והקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא בסביביו נסערה מאוד, מקפיד על הצדיקים הגדולים, ולכן זה לא כל כך פשוט. יש על זה, יש לי 3 הרצאות על זה, אבל זה לא בשביל הרדיו. זה מי שיכנס לכל הלשון, ויתקתק שם ספירת העומר, תלמידי רבי עקיבא, אז הוא ישמע את כל המהלך. אבל לדעת... אבל באמת מהלך. מה, אתה רוצה הרצאה של שעה וחצי ברדיו? קודם כל, תדע שזה דברים דקים מאוד, וזה קשור גם לתקופה. זה לא סתם שזה נפל בתקופה הזאת, ויש על זה הסברים עמוקים על העניין, אבל תדע, זה אנשים... אנחנו אנשים פשוטים, אז אנחנו מסתכלים לפחות, לפחות, אם זה אח שלך, תיזהר. אתה זוכר את הסיפור הזה? אחד נכנס לתוך המשמור. בן אדם נכנס לתוך השוק, פתאום הוא שומע צעקות. מה? איי! איי! איזה צעקות! אמר, מה זאת אומרת? מה זה שם? הוא נכנס, מה הוא רואה? הוא רואה פחח, מרביץ על הקרד, על הברזל. והיית פעם פחח שמרביץ, איזה צעקות? מה, אני טובה נסגר איתו. שזה תימנים, לא יכולים להיות פחחים, למה הם התחילו לרקוד. אבין, דופק פח, מה זה המכות האלה? הוא אמר לפח, מה אתה צועק? הוא אומר, מה זה? כואב. הלך עוד 2 חנויות, הוא שומע. בום! שומע מכות, אבל הפח לא צועק. הוא אומר, לא נורא. קבל עוד מכה, לא נורא. עוד מכה, לא נורא. מה הוא רואה? הוא רואה שצורף זהב, לוקח פטיש ומרדד את הזהב. הזהב לא צועק כמו הפח. אז הוא הלך לפח, אומר לו, פח, פח. למה אתה צועק ככה? תסתכל איפה שהזהב הוא לא צועק כמוך. אמר לו, תדע למה הזהב לא צועק? כי הפטיש הוא מתכת, והזהב הוא מתכת אחרת. זה לא אח שלו. כשזה לא אח שלו והוא מרביץ לו, זה לא כל כך כואב. אבל אני, אצלי אני פח, והפטיש הוא גם פח כמוני. ופח, אח שלי מרביץ לי. אז אני צועק עד שכל השוק שומע. ואנטה, כשזה אחים זה יותר כואב. היי, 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 רב לסרי, כמה שאתה צודק. אחרי, עם ישראל צריכים אחדות עכשיו הכי חזקה בעולם, בפרט בבית, עם האישה והילדים, להיות מאוחדים. תגיד לי, מה קנית לאשתך לפסח? השתבש, הם הולעת 7 דברים. מה? עגילים, שרשרת, טבעת, חומז. אני כבר, יש לי מנוי, יש דברים שכבר... אתה צריך לדעת גם כן לעשות חדשות, לא סתם אלה... תשמע, אחרי שחגגנו צריכת המימונה, אני חייב לציין, היה מדהים, אז אני חושב שהגיע הזמן שתקנה לה איזה תכשיט על כל הדברים. מה הגיע הזמן ש... שתפצה אותה על זה, מה? תאכל מה? 40 קילו מופלטות, זה לא הולך ברגל. אתה
שבא שמול העד, אני אומר...